אמן שהחיבור הזה שלנו ביחד יאיר אור גדול, אור אינסוף, יש לנו הזדמנות פה, אז בעזרת השם, שתקחו לנו סייעתא דשמיא, אני אוהב את כולכם. אוקיי חברים, אנחנו מתחילים, סטנד ביי תאורה, וידאו, סאונד, איש בדרך לבמה. בואו נעשה היסטוריה. לגשת ללב שלי משכך כל כאב שבי לרפא את הלב רק את ורק לך בכל הלב כדמות הקשת בתוך העולם שומעים את שם השם המפורש יוצא מפי כהן גדול היו קוראים משתחווים ונופלים על פניהם ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד תודה רבה היה לי חלום